חשיפה מרובה למצבי לחץ, חרדה ומתח המשפיעים על חיינו. לחץ הוא מצב בו אנו חשים כי אין לנו מספיק משאבים להתמודד עם הניסיונות שהחיים מציבים בפנינו. משפטים כמו "זה גדול עליי" או "איך אני יוצא מזה" מופיעים תדיר. הוא מוביל לחרדות, חולי, כעסים, קשיי פרנסה, דחיינות, התמכרויות, השמנת יתר, חוסר ביטחון, פגיעה בשלום בית ועוד. הפתרון היחיד למצבים הללו הוא התמודדות. רכישת כלים להתחזקות וצמיחה אישית. לשם כך פותחו לאורך השנים שיטות טיפוליות רבות על ידי חוקרי הנפש והמוח. עד לשיטה שאיגדה את המיטב מכולן וחבשה את עולם הקואוצ'ינג. השיטה המשולבת של אליהו שירי, המלמדת כל אדם להיות המטפל של עצמו תוך שימוש בכוח הגלום במוח, בכל שעה ובכל מקום. פשוט הוא לקח מכל תחום של הקואוצ'ינג, של ה-NLP, של הקבלה, והעצים את כל כלי בתכונות כאלה של באמת נתן לי איזושהי תחושה שכל דבר שאני נוגעת בו הוא מצליח. אליהו שירי הוא מרצה מכונן, כריזמטי, שקשה לעמוד בקסמו. אדם כזה מכניס לך תוכן, מכניס לך אנרגיה. הכלים האלה פשוט נותנים לך את היכולת לנווט בכל תחום בחיים. מזה 5 שנים השיטה המשולבת סוחפת אחריה בהצלחה מסחררת מאות אלפי לבבות סביב העולם. לצד ביקורות משובחות, סדנאות ענק ואין ספור תלמידים שעברו מהפך. חוויתי עליות וחוויתי ירידות. חוויתי צמיחה וחוויתי התרסקויות. קיבלתי דרך ברורה וסלולה איך לדבר לעצמי, איך לדבר על הסביבה. הדבר המאוד מאוד גדול שלקחתי מכל ארגז הכלים שאליהו נותן, זה את היכולת שלי לראות את התלמיד כילד עם יכולות מאוד מאוד גבוהות, והשינוי שהם חוללו בחיים שלהם בעזרת הכלים המעצימים, הם פשוט הצליחו לעשות מהפך. אתה מגיע לאן שאתה מסמן, כשאתה מסמן. כלים להתמודד עם כל מה שהחיים מציפים איתם, עם כל הרגשות שיש בחיים. הקורס הזה תרם לי כל כך הרבה לביטחון. שיניתי דרכי פעולה, שיניתי צורת חשיבה, היום אני בוחן את הדברים בצורה שונה לחלוטין. פשוט הצלחתי להגיע למסקנה שפשוט אפשר לתכנת את התת-מודע, שיש לנו איזשהו מחסן, איזה ארדיסק כזה, שנמצא בו כל החומר, ואנחנו רק צריכים לדעת לשלוף אותו החוצה. הקורס של אליהו והתכנים הביאו לי את המתנה הכי גדולה, את היכולת להאמין בחיים, ואני יכולה להגיד לכם שזה הדבר הכי טוב שעשיתי לעצמי, לנשמה שלי, לחיים שלי, לסובבים אותי בעולם. מחקרים שונים מראים כי 20% מהאוכלוסייה סובלים מדיכאון במהלך חייהם, ולכל אדם שני הייתה או תהיה מצוקה נפשית המצדיקה עזרה מקצועית. אבל בימינו, למי יש את הזמן או את הכסף? בשל צורך זה ייסד אליהו שירי את הקורס הייחודי, המשלב אימון שבועי טלפוני בזמן שלך, בתנאים שלך ועם שלל הטבות. זכאות לתעודה בחסות אקדמית, תעודת סטודנט, קבוצות למידה, הסמכת מאמנים ועוד, בפחות מ-50 שקלים בשבוע. עכשיו גם אתם תוכלו להיות מי שתמיד חלמתם וטרם העזתם להיות. הכוח טמון בידיים שלכם.